שלום! עד עכשיו למדנו הרבה על הגירה וקליטה של עולים. למדנו על עולים שהיו ניצולי שואה ועולים מארצות המזרח. לכל העולים היו קשיים, והם למדו להסתגל לחיים בארץ החדשה. השבוע נלמד על צמחים מהגרים. צמחים שהובאו מארץ המוצא שלהם לארץ ישראל ונקלטו. נלמד איך הם דומים לעולים ובמה הם שונים מהם. אתם תלמדו על 3 צמחים: עץ התמר, עץ האקליפטוס והצבר. אתם תצפו בסרטון, סרט קצר על התמר, ותקראו על האקליפטוס והצבר. אתם תלמדו מילים שקשורות בצמחים האלה, ותשתמשו בהם בדיבור וכתיבה. יהיו 2 בחנים קצרים על הקריאה. אתם תכינו מצגת PowerPoint על צמח נוסף, וגם תשוו בכתב בין הגירה של צמחים להגירה של בני אדם. בהצלחה ושבוע מהנה. ועכשיו בבקשה לצפות בסרט על התמר.